לאחרונה אני רואה יותר ויותר אנשים שמשתמשים בצ'אט GPT כמטפל. מישהו עצבן אותי, שולחת הודעה לצ'אט. רבתי עם בן הזוג, הודעה לצ'אט. מישהו שלח לי הודעה מעצבנת, צילום מסך, שולחת לצ'אט. ובא לי שנדבר היום רגע על התנהלות נכונה עם הצ'אט. לבוא ולומר לכם, אל תשתמשו בצ'אט GPT, אני לא יכולה, כי אנחנו לא נמצאים מלפני 2-3, אנחנו מתקדמים, זה בדיוק כמו שאני אגיד לכם, אל תשתמשו בווייז, תתחילו לנסוע במפות, להשתמש במפות. לא ריאלי. מה כן? חשוב מאוד שאנחנו נזכור שהצ'אט GPT הוא מרצה, ולכן אם אני כבר פגועה, הוא מחזק את הפגיעה. אם אני כועסת, הוא מחזק את הכעס. ולכן מאוד מאוד חשוב שכשאנחנו משתמשים בצ'אט, לא נשתמש בצ'אט כעורך דין, ולבוא ולחזק את מה שאני מרגישה ושייתן לי אישור, אלא נשתמש בו כמו חברה טובה. נבוא ונאמר לו, במקום לומר לו, אני כועסת, מה אתה אומר על זה? לבוא ולומר, אני נורא נורא כועסת ונורא פגועה, מה עשיתי לא בסדר? איפה החלק שלי בסיפור הזה? איך אני יכולה לשנות? נשתמש בו כמו מראה כדי להפריך את מה שאנחנו מרגישים. מה היית אומר לחבר הכי טוב שלך? אם אני יודעת שיש לי חרדה או OCD או נטייה לבקשת אישורים, תציינו את זה בהתחלה, זה נושא שהוא מאוד מאוד חשוב. שימו לב ותזכרו, אל תשתמשו בצ'אט בשביל לחזק את מה שאתם מרגישים ולתת לכם אישור, אלא תנסו להפריך ושייתן לכם בעצם לראות, להשתמש כמו מראה שייתן לכם לראות את החוויה הכוללת. בהצלחה.